פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בשבוע הבא בעזר השם פורים, וכמו שהתחלתם ליהודים, הייתה אורה ושמחה וסון ויקר, בעזר השם כן תהיה לנו. מהערב, כן. הגמרא אומרת, שלחה אסתר לחכמים כתיבוני לדורות. ויש בגמרא דיון, אמרו לה, איך מותר להוסיף על מה שכתוב בתורה, מה שכתוב בדברי הנביאים, איך מותר. ויש שם דיון ארוך, הביא להם הוכחה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע כי מחו ימחה את זכר עמלק, ומכאן למדו שמותר, כן? ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר, בקשתה התקיימה. והגברה אומרת שמגילה נקראת גם איגרת וגם ספר, יש לכל אחד דינים בפני עצמו. הכוונה שתמיד זה קיים, זאת אומרת מלחמת עמלק היא לא דבר שהיה רק ביציאת מצרים, או שהיה רק בזמן דוד המלך, או שהיה רק בזמן שאול, או בזמן אסתר. לצערנו, גם בדור האחרון בגרמניה, וגם בדור הזה, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, אלה שבאיראן מעולם לא נרגעו. כן? יש דבר מאוד חשוב, צריך להזכיר את זה, שאומרת זרס לאסתר, אם מזרע היהודים מרדכי אשר החילות על ללפון לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. זאת אומרת, אם אתה רואה שהעם ישראל מתחיל לעלות, וכבר אמן לוקח את מרדכי ברחוב העיר ואומר, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, אם הדבר הזה קורה, דע לך שזה רק התחלה, הנפילה של איראן, של אמן, של כל אויבינו בסנט, היא הולכת ונופלת, ואנחנו ממש רואים את זה בחוש, איך ראשי השלטון באיראן נופלים אחד אחרי השני, כן ירבו בעזרת השם יתברך. וצריך לדעת שמה שאנחנו רואים, זה ממש המשך למגילה. זאת אומרת, מה מיוחד במגילת אסתר? הרבי מחב"ד עליו השלום אמר פעם שהניסים שקורים בימינו הם יותר גדולים מפורים. בהי לישנה. שיחה בכ"ו ניסן תשנון א', כך הוא כותב, יותר גדולים מפורים. למה? שבפורים הרי בפועל לא נקרא הים ולא ירדו אבנים מן השמיים ולא היה שום נס לא טבעי. הכל היה נס טבעי. אלא מה? מתוך שאתה מקשר את מה שהיה בשנת 3 למלכותו, משנת 7 למלכותו, ומשנת 12 למלכותו, אתה מתבונן בכל המהלך, אתה רואה את הנס שנעשה. ועל זה אנחנו אומרים על הניסים בפורים. עד היום, 2500 שנה, התבוננו וראינו את הנס. הוא אומר, זה בימיהם, בימינו, אתה רואה את זה, את הכל בשנה אחת. איך בשנה אחת הקדוש ברוך הוא בבת אחת מפיל אותם נפילה אחר נפילה, נפילה אחר נפילה, וכל מי שמבין, מבין שהמחלה הזאת, הקורונה, כתר בלעז, כן? היא פוגעת שם בראשי השלטון אחד אחרי השני, ואנשים שאם זה פגע בזה, אז כל אחד מבין שכל הקליפות שיושבות שם בראש נפגעות. וצריך לדעת ששם הראשים הם הבעיה, העם הם פחות, לא הבעיה. כל השנאה מגיעה מהראשים שלהם, שהם ממש מוכנים, כמו עמלק בשעתו, לסבול ובלבד שיחזיקו לישראל. איך כתוב בגמרא? משל של עמלק למה דומה? לאחד שראה אמבטי רותחת. ראה מים חמים, אף אחד לא רצה להיכנס, קפץ בפנים, הוא קיבל קביעה, אבל כולם אומרים, אפשר לקפוץ, לא קורה כלום, הם לא יודעים שהוא כולו נצרב. ככה עמלק שראה את ישראל יצאו ממצרים, אף אחד לא התעסק איתם. אלה יצאו ממצרים, נקרא להם הים,
נבהלו מכולם, בא עמלק, התעסק איתם, אף על פי ש... ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב, מאותה שעה הוריד להם את הפחד מעם ישראל. כן? זה עמלק, למרות שהוא נפגע, הוא פוגע בעם ישראל. ובאמת זה מה שקורה עכשיו עם אלה. אלה גם כשהם סובלים, גם כשהכלכלה שלהם יורדת, יש להם הפגנות, וגם כשיש להם מחלות והכל, הם ממשיכים עדיין ברשעתם, ואנחנו צריכים לדעת שהמחצית השקל שאנחנו נותנים, ואנחנו, והשמחה שאנחנו שמחים, זה מבטל את קליפת עמלק. זה צריך לזכור את זה. מה הקליפה של עמלק? חמה. כעס. כעס לא מובן, אבל זה כעס. אנחנו רואים כתוב שעמלק, אמן, מתמלא חמה. מה זה מתמלא חמה? אתה לא רואה, רואה שכולם משתחווים לו, כולם קוראים לו, יש לו כסף, יש לו זהב, יש לו כל מה שהוא רוצה, מלך העולם, כן? מרדכי לא משתחווה לו, חמה. הוא מתמלא חמה, מה זה חמה? וכל זה איננו שווה לי, בעת שאני, כל מה שיש לי לא שווה לי, למה? כי הפיפס הזה לא בדיוק מה שאני רוצה. זה הקליפה. זה בדיוק כמו אחשוורוש. מתמלא חמה, מה קרה? אשתו לא עשתה בדיוק את מה שהוא רוצה, פח, שבר צלחות, שבר כלים, מה קרה? תרגע, תשתה כוס מים. זה הקליפה, זה הכעס. הקליפה הכי גדולה זה הכעס. איך מתקנים אותה? ליהודים הייתה אורה ושמחה ושמחה ושמחה. ואנחנו צריכים לדעת, העבודה הכי גדולה שלנו, הכי גדולה, הרוחנית, היא לא לתת לשום דבר מהמנהגים של המן, של החשברוש, שידבק בנו. 2000 שנה היינו בתוכם, וזה לא קל. והתערבו בגויים ולמדו ממעשיהם. אנחנו צריכים תמיד לדעת, ההפך הגמור, לא לתת לשום טיפה של כעס להיכנס בתוכנו. כלום! לא לתת לשום דיבה של חמה. בטח לא משבר כלים בחמתו כמו שהיה להם. שום אופן, להפך. להגביר את השמחה, להגביר את האמונה, להגביר את הביטחון, להגביר את הערת פנים, כמו שהרב עליו השלום היה. ואנחנו בבית המדרש שלו, כל מי שבא לפה, נדבק לו הערת הפנים של הרב. כל מי ששומע את השיעור הזה מפה, הוא, עכשיו אנחנו מחברים אותו לשמחה של הרב. לאור הפנים של הרב, להתגברות על קליפת עמלק. אנחנו עושים ביטול גמור, כמו ביטול חמץ, לבטיל ולאבה, כאפרה דהרה. כל אחד בליבו פנימה יגיד, אני לא אתן לקליפה הזאת, ככה מבטלים אותם. ככה מבטלים אותם, זה כולם קליפה של חמה, של עצבים. כך כתוב, הפסוק אומר, חבור עצבים אפרים אנחנו. זה נקרא, ככה זה נקרא העבודה הזרה שלהם. עצבים זה נקרא. ושל השיעים, אלה האיראנים הם שיעים. והשיעים, יש להם חג אחד, שבו הם מתגודדים עד שפוך דם. ממש כמו שהיה בזמן אליהו הנביא בהר הכרמל, נכון? הם כתוב, מה שהיו מתגודדים, מה? השיעים, השיעים. אשים, אשים. אשים מתגודדים עד שפוך דם עליהם. הסונים אולי גם כן, לא יודע, לא מכיר את זה. כן? והם ממש סורטים את עצמם ומלקים את עצמם, כי זה העבודה הזאת, והם חושבים שבזה הם נהיים צדיקים, כן? ואנחנו יודעים שזה הפוך לגמרי. אנחנו צריכים לדעת, כל העניין של פורים זה שמחה. משלוח מנות יש לרעהו, מתנות אביונים, כולם זה עניינם להרבות שמחה. אדם צריך בפורים להרבות שמחה, לשמוח ולשמח את האחרים, את בני ביתו. השולחן ערוך כותב דבר, אומר השולחן ערוך, לא עלינו, אם יש מישהו שאונן בפורים, אז כותב השולחן ערוך, יש מי שאומר דאונן מותר בבשר ויין, למה?
דלא אתה עשה דיחיד דאבלות, ודחה עשה דרבים דאורייתא, לשמוח בפורים, דדברי קבלה כדברי תורה. אומר לנו השולחן ערוך, מצוות שמחה בפורים זה כמו מצוות עשה מן התורה. תגיד, איך נהיה מצוות עשה מן התורה? זה תקנת אסתר, זה תקנת מרדכי ואסתר, זה לא כתוב בתורה. דברי קבלה כדברי תורה. ומצוות השמחה בפורים זה כמו מצוות עשה דרבים דאורייתא. שולחן ערוך, אני קורא לכם. למה? כי כל עיקר המצווה הזאת היא מצווה, זה מה שמוכר את עמלק, השמחה. השתייה זה בגלל השמחה, הסעודה זה שמחה, משלוח מנות זה לשמח אחרים, מתנות טבעונים זה לשמח אחרים, הכל זה עניין של שמחה. מקרא מגילה, מה העניין שלו? זה פרסום מניסה. מפרסמים את הנס, אתה מתוך זה זוכה לשמחה, אתה מבין שהקליפה, מה זה הקליפה, ואתה מבין מה זה התיקון. ואנחנו בחודש הזה מקבלים על עצמנו להיות שמחים כמו ערב. אדם מקבל על עצמו, בלי נדר כמובן. אז זה לאט לאט ככה נדבק. אומרים, משמיים, אתה כל כך רוצה, כל כך זה חשוב לך, אנחנו נעזור לך ואנחנו נתן לך את כל הכוח כדי שחלילה לא יהיה לך שום קלקול בתחום הזה. יש דבר שצריך לזכור אותו לגבי מקרא מגילה. כתוב לגבי מקרא מגילה, כמה זה חשוב, אמרנו שזה מצוות עשה דרבים דאורייתא, כך קורא לשולחן ערוך. יש הלכה שאומרת, אמר רבי יוסי בר רבי חנינה, שמשפחות כהונה ולוויה מבטלים עבודתם ובאים לשמוע מקרא מגילה. רק להזכיר, מתי פורים היה? פורים היה בין בית ראשון לבית שני, כן? התחילו ללמוד את הבית השני, הייתה להם איזו עייפות ובחייה ולא להם אומץ, ואכלו להם את הלב, תחנו להם את הראש ודיכאו אותם, והפסיקו באמצע. וכשהם הפסיקו, אז כורש אמר אתם ככה, עצר להם את הבנייה, חשוורוש, הוסיף על זה. וזה היה השלב של בו פורים. אז בא המן, אז נעצר באמצע העצירה הזאת. ואחרי שהם התגברו בשמחה, וזה נבנה, הצליחו להשלים את הבית השני, זה... אז זאת אומרת, כל ימי בית שני למעשה היה פורים. פורים היה כל... וכשהיו כהנים עומדים על הדוכן בבית המקדש, אומרים להם, תעצרו עכשיו, קוראים מגילה. מפסיקים את העבודה בבית מקדש בשביל לשמוע מקרא מגילה. עד כדי כך, הגמרא אומרת, כן? ומכאן הגמרא אומרת, תבין כמה זה חשוב. כמה זה חשוב מקרא מגילה? אנחנו לא מבינים את זה. אתה אומר, מה, עבודה בית מקדש? זה הרי העיקר. מה יש אתם? מה יותר מזה? מה יותר מעבודה בית המקדש? אומרת הגמרא, מסכת מגילה, דף ג' עמוד א', משפחות, כהונה ולוויה מבטלים עבודתם בבית המקדש, שבאים לשמוע מקרא מגילה, כמה זה חשוב? למה זה חשוב כל כך? כי כמו אמרנו קודם, אדם מתבונן, מקרא מגילה, זה יותר מיציאת מצרים. יציאת מצרים, כתוב שתתבטל, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יוסף וזרה, אומרת הגמרא, לעולם לא תתבטל. למה לא תתבטל לעולם? כי יציאת מצרים זה לשעתה. אבל פורים, אם אתה מתבונן, ואתה רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך מהלכים הטבעיים, זה כל יום יש לך. כל הזמן. אתה רואה את מה שקורה עכשיו באיראן, פורים. הרי במחבד אמר את זה על מלחמת איראן-עיראק. אם תראה מה קורה סדאם חוסיין, פורים, ששת הימים, פורים. אתה יכול לראות על כל צד ושעל איך הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לעם ישראל, אז ימי הפורים לעולם לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לאסוף מזרם. יש שאלה,
מה הדין אם אדם יש לו מצווה כמו ברית או פדיון הבן, והוא נמצא, לא בבוקר, אתה יכול להגיד, טוב, תדחה את זה, תדחה את זה. הוא נמצא בחצי שעה לפני סוף פורים. האם ידחה את הברית מילה? אתה אומר, רגע, אם מפסיקים כהנים מעבודתם, אז תדחה גם ברית מילה. הוא אומר, לא, ברית מילה זה דבר, מצווה תעשה מהדורה. יש אומרים, מגילה אם לא תקרא עכשיו, לא תוכל לקרוא מחר. ברית אם לא תעשה ביום שמיני, תעשה ביום תשיעי. פדיון לא תעשה ביום שמיני, תעשה ביום תשיעי. ויש אומרים, אם מבטלים כהנים עבודתם, כל שכן שדוחים את הברית ביום, יש דעה כזאת שאומרת שאפילו דוחים, כך אומר התז, כן? מכיוון שקריאת מגילה, אמרנו זה כמו דברי קבלה, שזה דברי נביאים, והם כמו דברי תורה, ולכן דוחים. עד כדי כך, כך אומר התז, יש חולקים. אני מביא את זה כדי שנבין לעצמנו, אנחנו קוראים מגילה, לפעמים לא מבינים את הערך הגדול, מבינים, שמחים, ברוך השם, אם רוצים יותר להבין את הערך הגדול שלו, זה ממש חשוב, כן? יש שאלה, שאל אותי חבר, לא מצוי בימינו, אבל שאל אותי, אומר לי חבר, שהוא קורא מגילה לציבור לא כל כך דתי. אומר לי שאלה, האם מותר לי לקרוא את המגילה ולהסביר תוך כדי? מותר או אסור? אמרתי לו, נשמע מוזר, אנחנו מעולם לא ראינו דבר כזה שנעשה, שאדם קורא מגילה ומסביר תוך כדי, אבל אמרתי לו, לכאורה, תן לעיין בזה. ובאמת, יש במשנה במסכת מגילה כתוב, היה כותבה, דורשה ומגיעה, אם כיוון ליבו, יצא. ואם לאו לא יצא, מה זאת אומרת? אדם כתב מגילה. יש לו שתי מגילות, אחת כתובה, אחת שהוא כותב, כן? ותוך כדי שהוא הוא כותב, והיא בימי אחשוורוש, אז הוא קורא מה כתוב וכותב. וכן על זה הדרך, וכך הוא גמר את כל המגילה. כן? אז אומרת הגמרא, הוא קרא את המגילה, אבל זה לא... אם הוא לא כיוון ליבו, זאת אומרת, אם הוא לא כיוון ליבו לצאת, לא יצא. או מה זה דורשה? או מגיעה, כן? אם אדם דרש את המגילה. אמר, בוא נלמד אתכם מגילה. קרא את המגילה, והיה מסביר, קורא ומסביר, אם כיוון ליבו יצא, אם לא, אם לאו לא יצא. הנה כתוב מפורש, שאדם יכול לקרוא את המגילה ולדרוש אותה, אם הוא כיוון ליבו לצאת, יצא, ואם לאו לא יצא, אז לכאורה מפה, אפשר ללמוד שמותר, אבל לא בהכרח, למה מכיוון, אומר הראש, מביא אותו הבית יוסף, שכתוב יצא, כן? אז זה בדיעבד. אתה אומר, בדיעבד, אם כך עשית יצא, אבל לכתחילה לא עושים כך. אם אתה רוצה לומר שמותר, תכתוב, קורא אדם את המגילה ודורשה. אז זה לכתחילה. אבל אם אתה אומר, אם קרא ודרשה וכיוון, יצא, זה בדיעבד. למה? מכיוון שאסור להפסיק באמצע מקרא מגילה, ותכף נדבר על זה. אמנם הראש כותב שבירושלמי כתוב שלכתחילה מותר ודורשה, ובלבד שלא יפליגו דעתם לעניינים אחרים. זאת אומרת, בתנאי אחד, שהדרשן לא מתרחב, אלא קורא כמה פסוקים, מסביר. קורא כמה פסוקים, מסביר, ולא מרחיב למקומות אחרים. לא מפליג לעניינים אחרים, הוא מתמקד בקריאת המגילה, למה הדבר דומה? למה שנהוג אצל תימנים, לא כולם, חלקם, שכשהם קוראים בתורה, הם קוראים ומתרגמים, כן? זה תרגום, מה זה תרגום? זה פירוש. זה לא נקרא הפסק, למה? כי זה תרגום. אנחנו לא נוהגים ככה. בכל מקרה כותב המשנה ברורה בשער הציון, שלכתחילה שרי. ואין מזה ראיה לקריאה בתורה. אז מכאן, אם תראו פעם, לא אומר לכם תעשו, אלא אם כן אומר בציבור, כמו שהוא תיאר לי, שזה ציבור שלא ציבור מכיר את המגילה, לא מכיר את זה, אז בשבילו זה טוב. מותר. אבל אמרנו שהדיבור, אסור לדבר בתוך מקרא מגילה. למה לא לדבר?
כתוב מפורש, אין לסוח בעת שקוראים אותה. ואם אדם סח, אם אדם דיבר, בא אליו, הבן שלו אמר לו משהו, זה תלוי. אם זה הקורא, או אם זה השומע. אם זה הקורא, כתוב של נסוח, אבל אם סח, ממשיך מהמקום שפסק. אומר הרמה, מי הוא גוערים במי שסח בינתיים? מה אתה מדבר? שוב, זה סח, הכוונה סח, דברים שאינם מעניין המגילה. אבל אם זה פירוש המגילה, ראינו עכשיו שמותר. אבל שוב, זה מתי? זה אם אתה קורא. כי אם אתה שומע ואתה סח בינתיים, מה קרה? הפסדת. כי לא שמעת מה שאומר השליח ציבור. מה תעשה? אם אדם סח, בא אליו הבן שלו, השיח את דעתו לרגע. או חליל אדם נמנן רגע. אז כתוב שאדם יכול לקרוא אפילו מתוך החומש שבידו. למה? כי קראה על פה לא יצא, אבל אם אדם קורא קטע אחד קצר בעל פה, יוצא ידי חובה. לקרוא מתוך חומש זה כמו קראה על פה. אז אם מישהו הפריע לך לרגע, או היה רעש, או נרדמת, או התנמנמת, או מישהו הפריע לך, את הפסוק שלא שמעת מהשליח ציבור, תקרא מתוך החומש, ככה הלכה. כן? אז כמו שאמרנו, אין לאדם לסוח בקריאת מגילה, אלא אם כן זה פירוש, ובלבד שהוא הקורא ולא השומע. כי אם השומע, אז עלול להפסיד מקריאה מגילה. כמו כן, אין להפסיק בקריאת מגילה. למה אין להפסיק בקריאת מגילה? אמרנו מקודם שהיא נקראת ספר ונקראת איגרת. איגרת, אדם קורא אותה בבת אחת. ספר, אדם קורא, מסתכל רש"י, מסתכל תוספות, זה איגרת, אז זה כמו אדם קורא חדשות, כן? או בבת אחת קורא את הכל. אז קורא את הכל, ככה את המגילה לא קוראים אותה בהפסקה. ובדיעבד, אם אדם הפסיק באמצע מקרא מגילה, יצא ידי חובה. זה לא מתעכב. יש שאלה, כן? שאלו אותי, זו שאלה נשאלתי כבר כמה פעמים, חיילים בצבא, או אנשים סתם נמצאים במקום שאין מי שיקרא. ולא יודעים לקטע טעמים. האם אדם יכול לקרוא מקרא מגילה בלי טעמים? כן? האם טעמים זה מעכב? אז הכלל הוא שטעמים לא מעכבים, אבל ניקוד מעכב. זאת אומרת, יש חלק, יש ניקוד, שאם אתה קורא אותו לא נכון, אתה משנה את המשמעות של המגילה, כן? אז לכן, מה שעושים, נניח אם אדם לא יודע את הטעמים, יכול לקרוא אותה בחצי טעמים, ברבע טעמים, חצי אשכנזים, חצי מרוקאים, חצי ספרדים, איך תקרא, בסדר. כן? זה לא בלבד שהניקוד, שלא תשנה את הניקוד. ומה עושים? מישהו לידך עומד עם חומש, אם טעית, מתקן אותך. זה לא בעיה, כן? ובכלל, צריך לדעת לגבי חיילים, קודם כל, צריך לדעת שחיילים בפורים, מי שחייל, מקיים את המצווה בהידו. למה? אנחנו הורגים את המנים קפצונים. הוא הורג אותם עם M16, זה יותר טוב. ואם זה תותחים וזה, זה בטח יותר טוב. כן? זה צריך לדעת דבר אחד, כן? שזה, הם עושים את זה בהידו. ואם חייל היה במערב, ולא יכול לקרוא מגילה, הוא יכול לעשות לשמוח. אתה עכשיו היית חלק ממחיית עמלק. תשמח. אנחנו קוראים את זה שלזכור. למה לזכור? כדי לעורר אבתו. אתה עשית את זה בפועל, אשריך ואשר חלקך. עם זאת, אם חיילים יוצאים למערב, אז יקרו כמובן את המגילה לפני כן. ואם יוצאים, נגיד, בשקיעה, אז אומר השולחן ערוך, שמי שהוא אנוס יכול לקרוא מגילה מפלג המנחה ולמעלה. מה פירוש פלג המנחה? שעה ורבע לפני צאת הכוכבים. זאת אומרת, חיילים שיוצאים בשקיעה יכולים לקרוא מגילה שעה ורבע לפני צאת הכוכבים. לפני שנכנס פורים, יכול כבר לקרוא מגילה. במקרה הזה, זו דוגמה. ואם הם יוצאים, נגיד, יומיים קודם, יש הלכה שאומרת, אנחנו כולנו מכירים את ההלכה, אבל לא תמיד משתמשים בה,
הגמרא אומרת, מגילה נקראת י"א, י"ב, י"ג, י"ד, ט"ו, נכון? ובשעת הדחק, אפילו אפשר לקרוא אותה מראש חודש אדר, שנאמר, והחודש אשר נהפך להם, אסון ושמחה, נכון? אז חיילים שיוצאים לאיזשהו מבצע כמה ימים בתוך מעבר לקווי האויב, יכולים לקרוא לפני פורים, אמנם קוראים את זה בלי ברכה, אבל יכולים לקרוא קודם, כדי בשביל מה הם קוראים את זה, כדי שידעו שמה שהם עושים, זה חלק ממצוות מחיית עמלק, כן? הזכרנו מקודם שאדם שלא מכיר בצבא, רוצה לקרוא את זה עם טעמים. יש שאלה, האם הוא יכול לשים אוזניות, שהוא שומע את המגילה בטעמים, והוא קורא את זה בניגון? שימו לב, יש הבדל. בתקיעת שופר, הברכה היא לקרוא או לשמוע. לשמוע. בתקיעת שופר, אם אדם תקע ולא שמע, לא יצא ידי חובה. כן? אבל במקרה מגילה, מה הברכה היא? לשמוע או לקרוא? לקרוא. אז אם אדם קרא ולא שמע, יצא ידי חובה. ואם אדם שמע ולא קרא, לא יצא. אבל כולנו שומעים ולא קוראים. שומע, אתה לא שומע, אתה לא קורא עם השליח ציבור. הוא קורא ואתה שותק, נכון? ואתה מברך לקרוא איך זה יוצאים ידי חובה. שומע כקורא. זאת אומרת, אתה כמו קורא. אבל השליח ציבור עצמו יכול לשמוע באוזניות את הניגון ולקרוא. אגם שהוא לא שומע את עצמו, קראת, יצאת. כן? הגמרא במסכת ראשונה אומרת שבדרך כלל טרק קלה לא משתמה. אבל במגילה כן. למה? הייתי את החביבה. בגלל שהיא חביבה, אז אדם שומע מקרא מגילה, יכול לשמוע שני קולות, גם את עצמו וגם את האוזניות, ויוצא ידי חובה. כן? אבל צריך לדעת שלבד אם אדם שומע רק באוזניות, או ברדיו, או בטלוויזיה, לא יוצא ידי חובה, שלא תהיה שום טעות. כן? למה? תאר לעצמך, הקליטו מישהו מלפני 50 שנה, 20 שנה. אתה שומע אותו עכשיו, הוא כבר הלך לבית עולמו, הוא יכול לצאת לך ידי חובה? איך הוא יוצא לך ידי חובה? זה הקלטה. אתה יכול לשמוע אותה ולקרוא, אתה לא יכול לשמוע את זה חובה. והוא חוץ לזה, מה אתה שומע? אתה שומע פולסים חשמליים, אתה לא שומע בן אדם שקורא. אתה שומע את זה ברדיו, זה פולסים חשמליים, אתה שומע את זה בטלוויזיה, זה באינטרנט, זה לא, אתה לא יכול, אתה יכול לשמוע ולקרוא בעצמך, זה כן. יחד עם הקורא, אתה קורא בעצמך, זה בסדר. אבל אם אתה רק שומע אותו ולא קורא בעצמך, זה לא כמו בית כנסת. זה בית כנסת, אם אתה שומע, יוצא ידי חובה, כי אתה שומע בן אדם. אתה שומע בן אדם, זה שומע כקורא. אבל אם אתה שומע ברדיו, בטלוויזיה, או בהקלטה, או באינטרנט, או כל דרך אחרת, אתה שומע רמקול, אתה שומע קרטון קופץ, זה לא יוצאים ידי חובה. לכן הפתרון הוא, אם אתה שומע, תקרא בפיך, ואז אתה יכול לצאת ידי חובה, באופן כזה. מה עם מיקרופון? שאלה קשה. האם אדם יוצאים ידי חובה במיקרופון? זו שאלה לא רק לגבי מקרא מגילה, זו שאלה להרבה דברים. למשל, בחתונה. אני פעם הייתי בחתונות, ראיתי, יש אנשים לא מבחים עם מיקרופון. שאלתי, למה אתה לא מבחים עם מיקרופון? אמרו לי, איך הוא יגיד אמן? הוא לא שמע אותי, הוא שמע את הרמקול. אבל באמת, אנחנו אומרים שכן יוצא ידי חובה. למה? מכיוון שכשאדם נמצא בחתונה, אז אם יש שקט, תשמעו אותו. למה לא שומעים אותו? לא שומעים אותו מכיוון שיש רעש, ואנשים הראיה. למשל, אנחנו עכשיו בבית כנסת מדברים עם רמקול, נכון? אבל בשבת אפשר גם בלי רמקול, גם עכשיו אפשר בלי רמקול. רמקול רק לנוחות. אז מכיוון שאתם יכולים לשמוע את הקול הזה גם בלי רמקול, אם אתם שומעים ברמקול, זה לא
לא מפריע, ואפשר לומר אמן, וקדושה, וקדיש לענות, והכל יוצאים, וזה בסדר גמור. ולכן בחתונה, הרב עליו השלום היה מברך עם רמקול. מה הטעם? מה הטעם הזה? והמקור של הדבר הזה, זה הגמרא שאומרת שבאלכסנדריה של מצרים, היה שם בית כנסת ענק. כן? ואז לא היה רמקולים. מה היו עושים? היה השמש מניף בסודרים. השליח ציבור אומר את הקדיש, גומר, גדל וקדש, אומר שמי רבה, ואז הוא מניף את הסודר וכולם אומרים אמן. תגיד, איך אתה אומר אמן? לא שמעת את הקדיש? לא, מכיוון שאני נמצא שם, וכולם נמצאים שם, ורק אם היה טיפה שקט, הייתי יכול, אם הייתי ככה מכוון את אוזני, הייתי יכול להקשיב לדברי השליח ציבור. אז ככה שיש, זה שיש גורם חיצוני שהוא מניף את הסודר, זה לא מפריע, ואני יכול לומר אמן גם שלא שמעתי בדיוק אותו, אלא רק הסודר ראיתי אותו. אותו דבר במיקרופון. מיקרופון, מכיוון שאפשר לשמוע, אלא מה שאתה לא שומע, למה אתה לא שומע? מכיוון ש... יש רחש, אז זה בסדר. עוד לגבי מקרא מגילה, יש מחלוקת לגבי מקרא מגילה, האם מברכים שהחיינו ביום או לא. ספרדים לא מברכים ביום, אשכנזים מברכים ביום. למה? הפסוק אומר, אלוהי אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. אומר התוספות, איך הפסוק אומר? מה העיקר? היום או הלילה? אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. משמע, יש פה שתי מצוות של יום ושל לילה, והעיקר הוא של יום. למה נפקא מינה? האם כל מה שאמרנו מקודם, שמבטלים עבודה בבית מקדש בשביל מקרא מגילה, זה גם נאמר על קריאת הלילה, או רק על קריאת היום? יש דעות שאומרות, שמה שאמרנו שמקרא מגילה הוא כמו דינא דאורייתא, זה רק לגבי קריאה של יום. קריאה של יום היא כמו דינא דאורייתא. אבל קריאה של לילה היא לא עיקר עם דרבנן. ולכן מברכים שהחיינו על של יום וגם על של לילה. כי עיקר הקריאה היא של יום ולא של לילה. אבל דעת הרב עליו השלום הייתה שגם קריאת מגילה של לילה היא דאורייתא. כי הפסוק אומר שצריך לקרוא בלילה ולשנותה ביום, ושניהם חיוב דאורייתא, ולכן על שניהם אנחנו מברכים על מקרא מגילה ושעשה ניסים, ובלילה גם שהחיינו, וביום לא חוזרים על שהחיינו, כן? דעת הגרא הייתה ככה גם כן, שלא מברכים שהחיינו על קריאה של יום, הוא פסק בנושא זה כמו השולחן ערוך ולא כמו דעת הרמ"א, אבל בכל מקרה צריך להבין שלפי דעת השולחן ערוך, גם מקרא מגילה של לילה דינו כמו דינא דאורייתא. זאת חשיבותו חשיבות גדולה, מעלתו מעלה גדולה. זה לא דבר של עיקר של יום, אלא שניהם. נכון, יש דין שאומר שסעודת פורים שעשה אותה בלילה לא יצאה ידי חובה. והרב, עליו השלום, היה מאוד מעדר לא לשתות יין בלילה. למה הוא היה אומר, אתה שותה יין בלילה, אתה בבוקר קם מאוחר, וכל היום בא לך לא נכון. הוא אומר, צריך בלילה ללמוד את המגילה, לקרוא, אפשר בלילה גם לשלוח, לא משלוח, אתה לא יכול לשלוח משלוחי מנות, כי עיקר משלוחי מנות זה ביום. אבל אתה יכול בלילה לתת את המשלוח מנות בידי שליח שייתן אותם ביום. אתה יכול בלילה לתת את הכסף למישהו שייתן את המטלות אביונים ביום. כן, זה מאוד, זה אפשר. אבל את המצוות של משלוח מתנות מטלות אביונים וסעודה אי אפשר בלילה. אבל המקרא מגילה של לילה, דינו כמו דינא דאורייתא. וזה צריך לזכור אותו. יש, הזכרנו כמה תהלכות, רק להזכיר את ההלכות שההלכות האלה לא נשכח אותן, מכיוון שאנחנו אומרים שמקרא מגילה הוא כמו דינא דאורייתא, יש לנו כלל, ספקא דרבנן לקולא, ספקא דאורייתא לחומרא.
מה פירוש? אם אדם מסופק אם בירך ברכת המזון, אז הוא חוזר מברך ברכת המזון. למה? כי אתה חייב ברכת המזון מהתורה. אבל ספק אם בירך ברכות השחר, לא מברך. למה? כי חיובה מדרבנן. זה הכלל. ספק הדרבנן לכולה, ספק הדורת לחומרה. מכיוון שמקרא מגילה דינו כמו דין דאורייתא, אם אדם מסופק אם קרא מגילה, או שהוא מסופק, אם הוא שכח איזה מילה, הוא איבד איזה מילה, יש לו ספקות בקריאה המגילה. מכיוון שספק הדאורייתא לחומרה, אדם בכל ספק של מקרא מגילה צריך להחמיר על עצמו. לכן יש מקומות בארץ שקוראים מגילה יומיים, כן? הגמרא אומרת, חזקיה קרא בטבריה ב-14 ו-15, קרא בטבריה ביומיים, גם י' וגם ת' ו'. מספקלה אם מוקפת חומה ממות יהושע או לא. והקשה עליו הרשב"א, אז הוא אומר, למה עושה יומיים? יש לך ספק, ספקא דרבנן לכולה. אז למה אתה קורא יומיים? כן? והתשובה היא שזה לא חסידות, מכיוון שמקרא מגילה דינו כמו דינא דאורייתא, אז בכל ספק של מקרא מגילה עושים לחומרה. ולכן, אם יש לו ספק אם קרה או לא קרה, אם יתנמנם או לא יתנמנם, כל ספק במקרא מגילה צריך לחזור, כך כותב הפרי מגדים, וכך אומר הכף החיים. זה דבר שצריך לשים לב, אנחנו אומרים את זה, כולנו יודעים את ההלכות האלה. אנחנו רק ככה מוסיפים כדי לחדד ולדייק, כדי להבין את ערכם, לזכור את זה. אולי הדבר שהכי ככה שם את זה, מסמן את זה ומצייר את זה, זה ההלכה שאומרת, מבטלים עבודה בבית המקדש בשביל מקרא מגילה. אנחנו לא זכינו לראות עבודה בבית המקדש, לא יודעים את הערך, זה ערך עצום, כן? אבל מקרא מגילה מעל, זה הדבר החשוב. יש כמה וכמה הלכות שאנחנו רוצים לדבר גם כן לגבי הסעודה. יש מצווה של סעודה ויש מצווה של משלוח מנות, הזכרנו אותם ככה ברגע. נקרא לכם את לשון הרמב״ם לגבי הסעודה. אומר הרמב״ם, כיצד חובת סעודה זו של פורים, שיאכל בשר ויתקן סעודה נאה, כפי אשר תמצא ידו, ושותה יין עד שישתכר וירדם משכרותו. כן? למה הרמב״ם מזכיר בשר? מכיוון שהגמרא אמרה, אין שמחה אלא לבשר ויין, זה נאמר כמובן לגבי חגים, לגבי סוכות, פסח וכדומה, כן? ועוד הגמרא אומרת שעושים גביית פורים לעניים, שיהיה להם גם סעודה, אז כתוב שלוקחים עגלים ושוחטים אותם ואוכלים, מכאן למד הצפנת הרגע צ'ובר, אחד מגיוני אשכנז, גאון לא נתפס, גאונות שלו הייתה. הרבי מחמד אמר עליו פעם, שזה אחד הסימנים של הגאולה, הגאונות שלו, הרגע צ'ובר. הכתב ספר נקרא צפנת פענח, והוא הביא עם בו הוכחה לדעת הרמב״ם, שמצווה לאכול דווקא בשר, מכך שכתוב שגובים לעניים במה ששוחטים עגלים ומחלקים להם. מכאן למד הרמב״ם, שצריך לאכול דווקא בשר בסעודת פורים. והרב ווזנר, יאריך ימים, הוא כותב שאפשר לצאת ידי חובה גם בעופות, כן? והוא מביא גם מקור מירושלמי שאפשר לצאת ידי חובה גם בדגים. אבל בפועל, אומר החידה בברכי יוסף, בשם קדוש אחד, שאם עשה סעודת פורים בלא לחם, יצא. זאת אומרת, לכתחילה צריך בשר. בדיעבד גם עופות. בדיעבד שבדיעבד גם דגים. בדיעבד שבדיעבד שבדיעבד, גם אם אתה אוכל סמבוס, אתה יוצא ידי חובה. אבל לכתחילה אדם צריך לדעת שלא, העניין הוא לא לאכול. העניין הוא לשמוח, לדעת שגם הדברים שהם לא נקרא ים סוף, ולא קרה ניסים שהם שונים מגדר הטבע, את הדברים שהם בטבע, גם זה הקדוש ברוך הוא עושה את שלו. ואם אתה רואה עכשיו שהקדוש ברוך הוא מכה את איראן, אנחנו בדרך כלל אומרים, בנפול אויבך אל תשמח, ובכשלו אל יגל גיבך. כך אנחנו אומרים, נכון? אבל כולנו זוכרים את הסיפור עם מרדכי והמן, שאומר לו,
עליכם נאמר כן בלפול לבך, נשמח. לא עליכם, זה נאמר רק על יהודים. לא עליכם. למה הוא אומר לו את זה? כי כשיש אויב כזה אכזר, לא מרחמים עליו. כמו שיהושע בן נון אומר לכל החיה, לכל המפקדי הצבא שלו, אוסף את המלאכים שהיו בארץ כנען שנלחמו בהם, אומר, שימו רגליכם על הצוואר שלהם. של מה אתה משפיל אותם? של מה אתה אומר להם לשים את הרגליים על הצוואר של האויבים שלהם? כי לפעמים צריך לחזק את הצבא שלא יתבלבל. לפעמים יש כאלה מתבלבלים, מרחמים על האויבים ופוגעים באוהבים. זה בלבול, כן? כל המרחם על אכזרים, סופו שמתאכזר על רחמנים. אנחנו בדרך כלל עם רחמן. אנחנו עם של חסדים, עם של טוב, עם של תפילות, עם של שפע, ונברכו בך כל משפחות האדמה, ברור. אבל אם יש מישהו שרוצה למחוק אותנו על פני האדמה, אין. שום דבר. וישסף שמואל את אגג לפני השם. שיסף, חתך אותו לשניים. מה אתה, זה התפקיד שלך, אתה גדול נביאי ישראל, זה מה שאתה עושה? כן. כשבא מישהו, ואנחנו, ושאול מתבלבל ומרחם, חמל לעם, על מעט הצון, ובגלל זה הוא איבד את המלוכה שלו. יש דברים שלא מרחמים על אויב, על אחרים, רחמים מפה ועד הודעה חדשה. נרחם על כולם, ודאי. אבל כשיש אויב שרוצה להשמיד אותנו, זה בעבוד רשעים רינה. אני אומר את הדברים האלה כדי להבין שכשהקדוש ברוך הוא פועל, ופועל ומחליש את האויבים שלנו, אנחנו צריכים להגיד תודה רבה. תודה רבה לקדוש ברוך הוא. שוב, על דברים שהם קורים בדרך הטבע, ואפילו דברים שלא בדרך נס, גם על זה צריך לומר תודה רבה. יש עוד כמה הלכות שאנחנו רוצים להזכיר אותן לגבי מתנות אביונים. אני כל שנה, זה קורה לי, אני מזכיר כל שנה מחדש, בטח אתם זוכרים את זה שאמרתם משנה שעברה, אז אני אומר לכם כבר עכשיו, אין שנה שלא מגיע פורים. וחצי שעה לפני פורים, בא אליי מישהו ואומר לי, הרב, יש לי פה מתנות אביונים, יש לכם מי לתת? איפה נמצא עכשיו? אביון לתת לו. לא, לצערנו, לא יחדל אביון מקרב הארץ, אבל הם לא נמצאים אצלי בכיס, ואני לא יכול לתת את זה חצי שעה לי, אז אני יכול לקחת את הכסף הזה, ואני מזכה לאחר, איך תחפש אותו עכשיו? את גבי הצדקה, חצי שעה לפני צאת פורים, כדי למצוא את האביון הזה. לכן אדם חכם עיניו בראשו, כבר מעכשיו. כבר מעכשיו. עכשיו אנחנו בזין באדר, כבר מעכשיו, ילך לגבי צדקה אחד או שניים או שלוש, ייתן להם את הכסף הזה של מתנות האביונים, ושהם יחלקו את זה בפורים עצמו. וצריך להדר בדבר הזה. מה פירוש להדר? הרב היה אומר, מה, אתה לא יכול להגיד, אני אצא ידו חובה, ביתנו יקטן לו לחמנייה, אתה אוכל לחמנייה? לא. אתה אוכל סעודת פורים? מה שאתה אוכל, תן לאחרים. יותר, אומר הרמב"ם, יותר מזה. ראוי לאדם להדר במה שנותן לאחרים, מאשר מה שנותן לעצמו. אז אם אתה אוכל סעודה וקציצות בשר ולחם ובשר ודגים וכל, אותו דבר, תן לעניים. תן לו מנה פלאפל וכוס מיץ תפוזים. תן לו מדרגה שגם הוא יוכל לסמוך בדבר הזה, וזה באמת דבר מאוד חשוב. כן? יש דבר בפרפס של השבוע, שאני רוצה להזכיר אותו, שהוא קשור, כתוב על מרדכי יהודי, שמרדכי היה רצוי לרוב אחד. חכמים אמרו, למה היה רצוי לרוב אחד? מכיוון שבא ואמרו לו, אתה עכשיו תעסק בענייני מלוכה, לבש לבוש מלכות, תכלת ואחור, ועטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן וכו'. ואתה לא עוסק בתורה, אז פרשו ממנו מקצת סנהדרין. זה סוף המגילה. תחילת המגילה, כתוב שמרדכי לא יחרה ולא ישתחווה, אומרת הגמרא מסכת ברכות, מסכת מגילה, שבאה כנסת ישראל ואמרה,
ראו מה עשה לי דוד, שלא הרג את שמעי בן גרה, שבגללו יצא מרדכי, והוא מגרה את אויבינו. בקיצור, במקום להאשים את המן, האשימו את מרדכי, האמת לא האשימו את מרדכי, האשימו את דוד המלך. מי השם בזה שהמן רוצה להרוג אותנו? דוד. למה דוד לא הרג את שמעי בן גרה, ומרדכי הוא בן יאיר בן שמעי, כן? מרדכי הוא צאצא של שמעי בן גרה, כן? אז אם מרדכי הוא צאצא של שמעי, דוד המלך השם. זה ראש של גלות, מה שנקרא. בכל השמים היהודים, גם אם המן רוצה להרוג אותנו, לצערנו, ככה היה גם בשואה. היו כאלה שאמרו, זה שהגרמנים רוצים להרוג אותנו, כי אנחנו אשמים. כן, זה טעות, אבל כך היה. בסוף יצא מזה קידוש השם גדול, מסוף העולם ועד סופו. וכל מיות המלך מנסים את היהודים וכו'. למה זה חשוב לנו לדעת? למה המגילה מספרת לנו את העובדה הזאת שרצוי לרוב אחיו? אתה מקלקל את השמחה, אתה רוצה לשמוח, למה אתה ככה עשה לנו מלך על הפצעים? כדי שנבין שמלכות צומחת לאו דווקא מתוך שלמות. האמת היא שלא רק פה. גם אצל דוד המלך כתוב שהוא היה בזוי בעיני אחיו. לא רק שהיה בזוי, אומרת הגמרא, שכשדוד נלחם בגוליית, אז שאול שואל את אבנר, בן מי זה האלם? מה זה בן מי זה האלם? הוא נמצא אצלך כבר כל כך הרבה זמן, מנגן לפניך, מה זה בן מי זה האלם? אומרת הגמרא, אמר שאול אבנר, מי אבא שלו? מפרץ ומזרח. אומר לו דואג האדומי, עד שאתה שואל מפרץ ומזרח, אולי בכלל לא קשה לבוא בקהל, יש לו סבתא מואביה. והתורה אמרה, לא יבוא מואבי בקהל השם. אמר לו, אבנר, מה זאת אומרת? כתוב מואבי ולא מואבית. אמר לו, מי אמר? דואג היה ראש סנהדרין. כבר על דוד כתרגו. וכתרגו עליו בגלל יהודה ותמר, בגלל לוט ובנותיו. כתרגו עליו. אף על פי כן, מתוך זה צומחת מלכות בית דוד. לאו דווקא מתוך את המציאות של הדבר הכי מושלם. למה? כי ככה זה. את צמח דוד עבדך, מהרת עצמך. יש משהו מעניין בפרשת, אנחנו עכשיו נמצאים בין פרשת תרומה לתצווה. דבר מעניין, יש בפרשיות האלה, שני הפרשיות האלה, צורת כתיבה מאוד מיוחדת. בכל התנ"ך כולו מופיע רק 41 פעמים. מה? יש נון סופית עם קמץ בסוף. למשל שכתוב, והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל. איך כתוב תהיינה? תף, היי, יוד, יוד, נון סופית עם קמץ. לא כמו שכתוב למשל, שבע שבתות תמימות תהיינה, ששם כתוב נון והי. אז בכל התנ"ך כולו כתוב נון והי, מאות מקומות. ב-41 מקומות בלבד, מבראשית עד דברי הימים, כתוב נון סופית עם קמץ. איפה זה כתוב? במקומות מאוד מיוחדים. למשל, הפעם הראשונה שזה כתוב, זה כתוב אצל בנות לוט, שם כתוב, ותשכנה את אביהן יין. ותשכנה כתוב נון סופית עם קמץ. ותהרנה בנות לוט מאביהן. גם נון סופית עם קמץ. אותו דבר כתוב למשל אצל נשות עשיו. בעשנם של אלה כתוב שמתכהנה עיניו של עשיו. אז כתוב שמה, ויהי עשיו בן 40 שנה וכולי, ותהיינה מאורת רוח ליצחק ולרבקה. ותהיינה כתוב נון סופית עם קמץ. אותו דבר כתוב, ותכהנה עיניו נראות, גם אותו דבר. אז זה מקום אחד שזה כתוב, מתוך 41. מקום שני כתוב, במגילת רות, שם כתוב כמה מקומות. אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה. קרנה, נון סופית עם קמץ. שובנה, בנותיי, לכנה. אומצנה מנוחה. לכנה, אותו דבר.
מה יש בזה? שמעתי פעם מישהו אומר, מה זה נון סופית? זה האות הכי ארוכה שיש, נכון? ונון סופית עם קמץ, זה בא לומר שהאור מלמעלה מגיע עד למקומות הכי נמוכים שיש. בסיפור של בנות לוט, זה המקום הכי נמוך שיש, סדום, נכון? יש יותר נמוך מזה? הכי נמוך שיש. יש יותר נמוך מה שקורה שם, ומתוך העמוק הזה, עם העמקים, צומח דוד המלך. אותו דבר רות. כל הסיפור שם, זה סיפור לא נעים. שאבי מלך, במקום לחזק את עם ישראל, יורד מהארץ, והולך למואב, שהתורה אומרת לא לדבוק בהם. ומזה צומחת מלכות בדוד. מהמקום הזה נון סופית, יורדת למטה, משם צומח מלכות בדוד. אותו דבר, יש עוד כמה מקומות, למשל, בפרשת שמות, זה המקום שיש שם הכי הרבה. עכשיו כתוב, ותראינה המילדות את האלוהים, ותחיינה את הילדים, ותאמרנה המילדות אל פרו. אז ותחיינה כתוב פעמיים, שם כתוב גם כן, נון סופית עם קמץ. גם שם, זה היה נקודת השפל הכי נמוכה שיכולה להיות, שפרעו מבקש מעם ישראל שהם יהרגו את הילדים שלהם. מבקש מהם ילדות שהם יהרגו את הילדים של עם ישראל. זה נורא מהיום. אנחנו לצערנו מכירים את התופעה הזאת. זה נורא מהיום. והן מתגברות, והן מתאמצות, והן אומרות לו לא, ויעס להם בתים, מה? בתי כהונה או בתי מלוכה. מהמקום העמוק הזה, צומחת מלכות בדוד. אתם רואים שכל מקום שיש את הנון סופית הזאת עם קמץ, זה מקומות ייחודיים מאוד בתנ"ך, אמרנו 41 מקומות בכל התנ"ך כולו, אבל בתרומת הצווה חמש מהם, ופה למה זה מופיע גם כאן במשכן? מילא אצל בנות לוט אנחנו מבינים. אצל נשות עשיו, מתוך זה צומחת הברכה ליעקב. אצל המילדות, מובן. אצל רות, מובן. למה פה? זה צריך להבין את זה. שהתפקיד של המשכן, כן? הוא בעיקר העיקרי לעזור למי שנפל להתרומם. הרי מה קורה בבית המקדש? אנחנו בדרך כלל עושים בבית המקדש, מי נמצא שם? הצדיקים הטהורים, בוודאי. אבל במקדש נמצאים גם כל החוטאים. כל מי שחטא וצריך להביא קורבן חטאת, בא לבית המקדש. מי שרוצה להביא קורבן אשם, אשם נזיר, אשם מצורע, אשם תלוי, בא לבית המקדש. זאת אומרת, כל החוטאים של עם ישראל מתרכזים שם. זה אחד המקומות עם הריכוז הגדול ביותר של השוליים של החברה. דווקא השוליים נמצאים שם. זה בית המקדש. שואב אליו את כל השוליים של החברה של עם ישראל. לוקח אותם מעמקי התחתיות ומרומם אותם. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, מה זה? ארוממך השם כדליתני. מה זה חנוכת הבית? מה היא עושה חנוכת הבית? היא מרוממת אנשים מעמקי התחתיות. זה עניין של בית מקדש. אנחנו קוראים את בפרשיות האלה את האבנים שנמצאים על ליבו של הארון, נכון? איך הפסוק אומר? של האבנים תהיינה על כתפות, והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם, פיתוחי חותם, איש על שמות תהיינה ל-12 השבט. מה זה האבנים האלה על ליבו של הארון הכהן? הוא לוקח אותם, אהרון הכהן, והוא מרומם את כל עם ישראל מעמקי התחתיות. וכשיהיה בני הבית השלישי, הוא מרומם את כל העולם מעמקי התחתיות. לכן כשדוד המלך מכין את התשתית לבית המקדש,
הוא קורא את השיטים שיורדים עד תשתית העולם. הגמרא אומרת שהוא קורא שיטים, חופר את התעלה עד עומק העומקים, המקום הכי עמוק בעולם, עד לשם מגיעים השיטים, ומשם נבנה בית מקדש. הוא בנוי בית מקדש על המקום הכי עמוק, והוא, ענן הקטורת, מגיע למקום הכי גבוה. ממש כמו נון סופית כזאת, נכון? לכן, גם המלכות וגם המקדש, הם שני מקומות שנבנים מעומק העומקים, ומגיעים לרוב, לגובהי מרומים. אז גם אצל דוד המלך ראינו, שזה הגיע מהמקום הכי נמוך, וזה הגיע למקום הכי גבוה, שהוא כתב את ספר התהילים. זה המקום הכי גבוה. וגם אצל אסתר, היא לקחת לבית אחשוורוש, שזה הדבר הכי, הכי, הכי כואב שיכול להיות, שיהודיה הולכת ונחטפת לבית של בהמה שכזה. זה כאב לב, זה אסון. אבל זוכים ומהפכים אותו בסופו של דבר למקום של קדושה. וזה התפקיד של שלוקחים את הגזרות הכי קשות של הגויים, והן מתהפכות בסופו של דבר למקום הכי עליון. וזה הסגולה, שזה ממש ברכה מעמקי תחתיות. כך היה אצל דוד, כך קורה אצל מרדכי היהודי ואצל אסתר, וגם אנחנו צריכים לדעת. אנחנו נמצאים עכשיו בארץ ישראל, ברוך השם, מדינת ישראל היא אחת המדינות היותר מפותחות, היותר טובות, היותר משובחות בעולם. ממש, אני לא יודע אם לא צריך להגיד כל יום הלל על השבח שיש במדינת ישראל. כל כך הרבה ברכה יש במדינה הזאת. ממש ברכה שאין כדוגמתה, בכל תחום שהוא. ואנחנו באמת צריכים, כשיש לנו קטת פורים, מתקרבים לפורים, אנחנו אומרים, קוראים מגילה לדעת, כמו שהרבי מחב"ד היה אומר, זה הפורים שאנחנו חוגגים, זה לא רק על הניסים שהיה פעם, זה הניסים שקורים עכשיו. איך שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו, עוזר לנו, מסובב כל הסיבות, כדי שכל אויבינו ושונאינו, כל מי שמרים עלינו יד, כל מי שרוצה להשמיד, להרוג ולאבד, נמחה מעל העולם. אם בימי מרדכי ואסתר את המן וכל חבריו היהודים הורגים, בדור שלנו את היטלר וכל חבר מרעה והאמריקאים הורגו. ואת איראן וחבר מרעיה, אז גם כן האמריקאים הורגים אותם. והם מחסלים אותם והם חונקים אותם. וזה יותר נס. יותר נס שהקדוש ברוך הוא שולח למכה מצרים בבחוריהם. מכה אותם. זה הרבה יותר נס. אנחנו בדור הזה צריך לדעת כל יום ויום אדם צריך להודות לקדוש ברוך הוא. וזה באמת מעלה גדולה. אנחנו ביום הזה רוצים להודות לקדוש ברוך הוא ולקבל על עצמנו, להתחזק ולהתעלות ולראות ולשמוח ולתקן את הקליפה הזאת של עמלק וכל גונדה דילה ולהוסיף קדושה וראו כל המארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממך. אנחנו מקדישים את השיעור הזה אלו נשמת יהודה דוב בן יוכבד שהיום יום פקודתו רוח השם תנחנו בגן עדן. רבי חניה בן הקשה אומר רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו הגדיל תורה ויאדיר.
מי שלא הצביע, שילך להצביע. שבוע הבא, אני לא יודע, אני לא יכול להיות פה, כי זה פורים של צפת, אז אולי הרב יוסי ייתן לכם שיעור, אבל זה לא יהיה משודר, אני מבין. יהיה רצון שיהיה לכולם פורים שמח. חזקו ואמצו, ולא לשכוח להצביע, זה מצווה חשובה. ערבית, ערבית. לא. בהצלחה. שיהיה בהצלחה גדולה. חכים, החבר'ה.